Alexander. מי ששואל מה קורה, הליצן גלה כי יש מו של, של הפני המוזר. ואז הוא מתחזה של גולד פרדי, התנהג עם פרדי ורצח את חמישייה. וכך אמו גילתה שהרוצח רצח אותם, אז היא החליטה שהיא תהפוך אותם למפלצות. אחד היה ילד כזה שמצא קשה לילדים. הבן שלה, הנה הוא. וזאת הסיבה, וזאת היא הסיבה, שכולם מאוד חייבים להיזהר מהליצן. היא הפכה את כל המפלצות לשלה. ואפילו היא עושה לו עם סימנים. ומעכשיו, היא עוד נחזקת מאותו יום גורלי. האימא התאבלה על חמישה ילדים נהדרים. הסימן הקראת זה מזהיר. הסיבה היחידה שהיא יכולה לדעת שאנחנו בני אדם מאחורי המסכה זה שהמתחזה רואה את המסכה שלנו. תודה שצפיתם על תרגילת הלייקס והסטראק ויאללה ביי.